אוקיי. הכי בג של חוסיין אל-ג'סמי, בצורה פשוטה. הפתיחה, כן? אז אמרנו שאפשר לנגן כל צליל עם קישוט שנקרא טריל. טריל זה אומר שעצם אני נוגע בצליל הבא. כמו שזמר ישיר. צליל פשוט, עם טריל. הוא מחליט כמה הוא רוצה. אז טריל פשוט זה אומר שאני מנגן רק צליל אחד. אז כמו לעשות טאם, דה דה דה, נעשה רה, דמי רה דו רה פמי, רה, דמי רה דו רה פמי, פמי רה מי סול פה, פה סול פה מי פה לה סול. הצילה והסול מפרה, כאילו אני מכניס עוד איזה נגיעה בציל הבא. אז זה טריל פשוט. אתה אומר? לא, זה זה שיר עוד פעם. כן. רה, למי רה, דו רה, פמי, לפמי רה, מי סול פה, פה סול פה, מי פה לסול, הצילה והסול מפרה. טריל, קראנו לו טריל, טריל אביב בחר, כי הוא אוהב לעשות את הטריל הזה. אבל זה לא רק הוא, בכלל טורקים עושים את זה, הרבה ארמנים, כולם עושים את זה. פרסים גם. אז יש לנו רמי, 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 רמי. בעצם אתה לא פורט ביד ימין. בדיוק, אני רק פורט עם יד ימין פריטה אחת, ועם המי אני לוחץ on and off, כן? אז רמי, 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 אני כל עושה סתם רמי. אני עושה.